אבל לא רוצה, לא צריך. סגרון? נכון, תקש את הלילה. מה רואה? נקמה? אחושי, מה אתה אומר? אש? אוקיי, כן. אש? אחושי, כן. מים? צודקת, מה אתה אומר? מים? ואחושי, אוקיי. רגע, אם הילדים לא היה? מהילדים, כן. לא ככה. חשמל, כן. ממש לא טוב. נקמה? כי ראיתי כבר מישהו שפוגע ככה וקראתי לו. יש, לא, קדימה, יש מלא פרסים, לא. אתה לא שם לבדוק ל$40. רגע, מי לא היה? לא היית? פה, טוב. אוקיי, סיבוב רואים, רואים עוד שני צבעים. אני רוצה להבין בין השניים. מה יצא לו? יש לך חשמל? הוא הלך ישר למדים. בוא נראה כמה זה שווה. תביא נראה כמה זה שווה לך. אני אומר, מים. מים? כמה זה שווה? יש לי הולו. $8. יפה. דקה. יש לי הולו. תביא נבדוק לך אותו. זה שלך או שלא החבילה? לא, אתה לא פותח את החבילה בחיים ככה, בחיים שלך. אתה